האמת הערומה, הכל פתוח. איתי נצח חזולאי שפינדל, כל יום רביעי בשעה 9, ברדיו החיים הטובים. ערב טוב לכם, האמת הערומה, נצח חזולאי שפינדל, פה ברדיו החיים הטובים. אז זהו, אז אנחנו בסערה, הבהילו אותנו קצת, לא? בסדר, תשמעו, פוך זה נחמד עכשיו. אבל בואו לא נגזים, גשם, גשם זה טוב. מה שכן זה בטח עושה כל מיני דברים בפנים, בתוך הנפש שלנו, בתוך הרגש שלנו, זה בטוח. אז היום אני לבד, כמה תוכניות כבר לא הייתי לבד. נכון, אתה פה גם, גם רואים פה, וטוב שהוא פה. אז אני לבד באמת, וחשבתי ככה, אמרתי, בעיקרון בתוכנית הבאה זה היה צריך להיות תוכנית מספר 10, שזה ככה מספר עגול, תתפלא רואי, עברו כבר חודשיים וחצי מאז שאנחנו ביחד, עוד מעט 10 תוכניות. ואז אמרתי, טוב, אני בשבוע הבא מתוכננת להיות תוכנית מדהימה עם אורחת נהדרת, אני יכולה כבר להגיד את השם שלה, זו דורית, דורית בר. ואנחנו נדבר פה על נושאים מאוד מעניינים, על מיניות מודעת. אני עוד אפרט לכם. בכל מקרה, אמרתי שהיום זה ההזדמנות הטובה ככה קצת לסכם, קצת להסתכל על התהליך, על מה שקרה פה מאז שהתחילו התוכניות. ואני זוכרת שכשהתחילו התוכניות אמרתי שזה יהיה תהליך, זאת אומרת שהתהליך יהיה אתם ואני, נעבור ביחד איזשהו תהליך. ולא ידעתי עד כמה צדקתי, לפחות לגביי. לא תיארתי לעצמי איזה תהליך הולך להיות פה. ככה הסתכלתי על המסע הזה, ראיתי שזה, אני ככה רגילה מאוד לכתוב דברים, וככה לרשום אותם ולספר לעצמי, ומאז שהייתי נערה צעירה, הייתי כותבת יומנים. והרגשתי שמה שקורה לי פה בתוכנית, זה ממש מוציא אותי ליומן מסע. מתחילתה, והוא והמשכה, ועוד יהיה לזה המשך. והתחושה הזאת של לשבת מול המיקרופון, לשבת בעצם מול עצמך, מולי, ולהתפשט, להיות אני מול עצמי ומול המקשיבים לי. ולפתע אני עומדת מול עצמי וחושפת את כל המחשבות שלי, את הבפנים של הלב שלי, של המוח שלי, של מי שאני עד היום, את כל המחשבות שלי על החיים, את האמונות שלי, את חוסר האמונות שלי. וזה היה ככה עמידה מול המראה לגמרי, לגמרי אמת ערומה. זה נגע בגוף, ברגש, ברוח, בנפש, במה לא. וזה לפעמים הייתה תחושה גם של, ושאלתי את זה הרבה בהתחלה, חברים קרובים יותר וקרובים פחות, מה הערך המוסף? האם מה שנאמר פה הוא באמת תורם למישהו? או שאני יושבת פה ומעבירה את הזמן שלי ושל רועי. וכן, הייתה תחושה לרגעים, זה היה קצת באמת כמו קפיצת בנג'י, כמו להסתכל על הפחד ככה מול העיניים, לראות את הערך שלי, הערך העצמי שלי. ומכיוון שהערך העצמי שלי הוא תלוי גם בזה ש אני מביאה ערך לאנשים אחרים, אז זה בהחלט לא היה פשוט לעמוד מול זה. והייתה פה חשיפה של המחשבות שלי מול עצמי. פתאום הייתי צריכה לסדר אותם, לברור אותם, למקד אותם. ואני בן אדם, אמרתי פעם, פחות של פרטים, יותר של התמונה המרחבית, הרחבה. ופתאום הייתי צריכה להתחיל לחשוב ולברור ולקדם וללכת עם הרעיונות של עצמי, גם אם הם לא כל כך היו
רווחים מסביבי, והרבה מאוד אנשים מסביב מלווים אותי במסע הזה, שותפים, פתאום יש שותפים, ואני פותחת את הידיים ואת הלב ואומרת, בואו, תיכנסו לאמת הערומה שלי, ותגיבו ותהיו, תשמעו, תשאלו, תאהבו או שלא תאהבו. כל כך הרבה שאלות משמעותיות נכנסו אל תוך התוכניות. וגם כמובן האורחים שככה תרמו, כל אחד תרם מעולמו והשאיר אותנו מאוד. ובמהלך הדרך הזאת באמת אחד הדברים שהתגלה לי או הבנתי, זה אמת מאוד בסיסית, מה שקרה זה שהכרתי הרבה יותר טוב את הקול שלי, את הגוון שלי, את גוון הקול שלי. ולא במובן של קול רק, אלא במובן של הקול הפנימי שלי. זאת אומרת שכשיש לך קול, אז תשמיע אותו, ובלי שום קשר לאף אחד. הוא לא קשור לאף אחד, הוא לא שייך לאף אחד, הוא לא אמור להשתנות בגלל אף אחד. הוא כזה, הוא שלי, הוא אני. הוא הדרך שבה אני חושבת, והוא מכיל הרבה מאוד מסרים חשובים לקיום שלי, והוא לתוך הקיום הזה, לתוך היקום הזה. והבנתי שלכל אחד יש את, זאת אומרת, אם אני כזאת, אוקיי, זה הגוון שלי, ואני מקבלת אותו, את אחד מצבעי הקשת, אז הבנתי שגם הצבעים מסביבי הם קיימים בכל מיני, תמיד ראיתי את זה, אבל פה זה היה ממש תחת זכוכית מגדלת. ויכולתי לראות שכל אחד יש לו את דרך הביטוי שלו, את הזווית שלו, את ההסתכלות שלו, את הדרך שלו להבנות רעיון, לחקור אותו. ויש לנו דרכים רבות לחקור, והרבה אנשים סביבי חוקרים כל הזמן. וזה גם לא משנה למה הם עושים את זה. הם באיזושהי צורה, אני מסתכלת ואני רואה שכולם מקווננים פחות או יותר לאותו מקום בסופו של דבר. ואז באמת צמד המילים הזה של הכל פתוח, האמת הערומה הכל פתוח, הוא קיבל משמעות הרבה יותר רחבה, גדולה, ככל שהתוכנית התקדמה. והמחשבה שלי על הכל פתוח כמקום מכיל, מקום נשי ומקבל, וזה בסדר להיות מי שאתה ומה שאתה, ואני אכיל את הגוון השונה שלך, ואני לא אשפוט אותך, אני לא אסיק מסקנות נמהרות כתוצאה מזה, זה לא קשור אליי, זה שלך. מה ששלך זה טוב, מה ששלי זה טוב, ורצוי בלי הפרדות, בלי גדרות, בלי קטלוגים ובלי תיוגים. להקשיב לדעות שונות, לחוויות שונות. ומבלי הצורך הזה להיבדל, להיות נפרד, לייצר קווים ותחומים. כי מי אנחנו שנשפוט בכלל? כאילו כל אחד בא מתוך האמת שלו. כל עוד היא לא פוגעת באף אחד בצורה דרמטית. למרות שגם על זה אפשר להידיין מה זה בכלל פגיעה וכמה פגיעה וכולי. ובעקבות התהליך ההיכרות המתעמקת שלי עם עצמי, ואחרי שפעלתי באומץ מבחינתי, אז אתה מוצא אהבה. אתה מוצא אהבה בתוכך. והיא מוצאת אותך. והיא מתחילה למלא. למלא אותך. היא זורמת בעורקים. ובכל פעם זה יותר ויותר מתפשט, עד שזה באמת נהיה צינור זמין לאהבה, ואתה ממשיך להזרים אותה הלאה והלאה. וזאת הייתה התחושה שפתאום הרגשתי כמו במעגל אהבה כזה. גם כל אורח שנכנס לפה, זה היה תחושה נהדרת, של הרבה אכלה גם. ואני ככה רוצה לשתף אתכם, אני ככה מספרת לכם מדי פעם על המסע שלי, ועל איזשהו יום שאני זוכרת שהתחלתי לגלות שאהבה היא ככה מבצבצת מתוכנו. ואני זוכרת שנסעתי, הייתי אז בחיפה,
וירדתי את ההר, את הר הכרמל, ובמורד ההר, ככה, ויצאתי אחרי חוויה לא נעימה מהבית, זה היה ככה בתחילת הגירושים שלי, ואני ככה יורדת לי במורד ההר, ופתאום מתגלה מולי כל הים הזה והעוצמה שלו מהדרך, ובלי שליטה בכלל, התחיל איזה מין חיוך פנימי בתוכי, שזלג החוצה אל שפתיי, ופתאום הרגשתי אור, ואני זוכרת שלא הבנתי מה קורה לי, מה אני כל כך מאושרת עכשיו. רגע של אושר שמיוצר מכלום, מבבט על נוף. כאילו, כלום. היום אני כבר יודעת שזה ממש לא כלום, זה המון. היום אני יודעת להעריך את זה. אבל באותו רגע, זאת הייתה תגלית. זאת הייתה התגלות. ואז הבנתי שאפשר להיות מאושר, בלי קשר לאיזשהו אירוע חיצוני. אתה פתאום מתמלא באופן פנימי. זה כוח מאוד גדול. זה מילוי ממשאב פנימי. וזה תגלית שיוצרת הבנה שהכל מסביב הוא הראי. אז עדיף כבר שתדאג להיות מאושר בחיים שלך. כי הדברים קורים כאן כל הזמן. אז עדיף כבר שאם אתה בתוך האירועים האלה, תדאג להיות מלא, שלם, עם עמוד שדרה, פיזי ורוחני, שלא כל רוח שתעבור תעיף אותך ותפרק אותך. וכשאנחנו נחזור, אנחנו תכף נצא להפסקה קטנה, אנחנו נמשיך להתעמק בזה. אנחנו היום בסימן תהליכים, והתהליך הראשון שלנו מתחיל מנקודת המוצא שלנו, שעליה מדברת ריקי גל, על אימא, משם אנחנו מגיעים. שם זה מתחיל הכל. תהנו. Yeah.
חזרנו לאמת רומם. ודיברנו בדיוק על האושר הפנימי שהוא לא קשור לכלום. ואז באמת שמתי את השיר של ריקי גל, שהוא מדבר על אמא. שזה ההתקשרות הראשונית שלנו באמת. שבהתחלה היא זאת שקובעת את מד האושר שלנו, זה נכון. ואני רוצה ככה לחשוף אתכם בפני איזשהו... אני עכשיו לומדת, אני לומדת לימודים של טיפול משפחתי והדרכה הורית, ונחשפתי בכלל, המקום הזה נותן לי המון המון השראה, נחשפתי לפסיכותרפיסטית וסופרת, בשם וירג'יניה סאטיר, שהיא הייתה בחיים עד 1990, אם אני לא טועה. שהיה ככה, נראה לי, פורצת גבולות ומעיזה. והיא ככה קראה תיגר על הרבה מושגים מובנים וסגורים בפסיכולוגיה שהייתה עד אז. והיא טענה שהערך העצמי שלנו, הוא באמת בא מהבית, מהמקום שממנו אנחנו יוצאים. ואני רוצה להקריא לכם איזשהו קטע על זה, שהוא מתקשר לדברים שדיברתי עליהם. שלמות, יושר, אחריות, רגשות כלפי הזולת, אהבה, כל אלה קולחים בקלות מתוך אדם אשר גדרתו שופעת. הוא מרגיש כי יש לו חשיבות, כי העולם טוב יותר מפני שהוא חי בו. אדם כזה בוטח ביכולתו. הוא עשוי לבקש עזרה מאחרים, אבל הוא מסוגל להחליט בעצמו והוא סומך על כוחותיו. מכיוון שהוא מכיר בערכו שלו, הוא מוכן להודות בערכו של הזולת ולכבדו. אדם כזה מקרין אמון ותקווה. הוא אינו משאבד את רגשותיו לחוקים. הוא מקבל את עצמו כולו כיצור אנושי. גדרת האדם החיוני שופעת רוב הזמן. נכון לכל אדם, יש תקופות כשהוא סולד מהכל, כשהעייפות גוברת עליו מפני שהעולם מנחיל לו יותר מדי אכזבות בקצב מהיר מדי. פתאום הוא חש כי אין בכוחו להתמודד עם בעיות החיים. אבל האדם החיוני רואה את רגשות גדרתו הרדודה בדיוק כפי שהינם. משבר רגעי שמתוכו יוכל לצאת שלם בנפשו. משהו הגורם לו אי נוחות, אך אין צורך להסתירו. וזה באמת עניין הגדרה. הגדרה זה הערך העצמי שלנו. ובתחילת הדרך להורים יש את הכוח לשנות ולעצב את ההסתכלות שלנו. אבל הרגע החשוב ביותר בחייכם הוא הרגע שבו אתם מבינים את שארית חייכם, ולוקחים את האחריות, מפסיקים להאשים ולהתעלות בעבר.
ובדברים חיצוניים. ביירון קייטי אומרת על זה, זו הייתה אימא, ועכשיו נשאר לך את חייך. זאת אומרת, אנחנו יכולים להתעסק ולבחוש מה אימא עשתה לנו, מה אבא לצורך העניין, ולהתעלות. אבל הדבר הוא לא מקדם. הוא לא מביא לשום התקדמות, וכאשר אנחנו מתמודדים עם הקושי שהיה, ומה שהוא יצר בנו, ופותרים אותו, כסוג של קשר, הנה יש לי פה קקשר, בוא נפתור אותו, נפתח אותו, נפתח את הקשר, ועוד קשר, ועוד קשר, בעצם כל החיים אנחנו פותחים קשרים, זה, בעיניי זה שאלת השאלות, ש... איך נוצרים אצל בני אדם כל כך הרבה קשרים, איך אנחנו כל כך שבריריים, ובאמת כל החיים שלנו אנחנו רק מקלפים ומקלפים ופותחים ופותרים את כל הקשרים האלה. אבל כשאנחנו, ככל שאנחנו מתקדמים בתהליך הזה, אנחנו מקבלים תובנות וראייה חדשה ובוגרת על החיים. אחד הדברים שליוו אותי בתהליכים שלי, זה היה המעבר בחיים בין הפסיכולוגיה לרוחניות. זאת אומרת, היה מין פסיכורוחניות כזה, שברגע שהבנתי שהרבה הסברים פסיכולוגיים או רגשיים, קשורים גם לעולם קצת יותר גבוה. ופתאום נכנס לחיים שלי משהו מאוד ממלא שהוא חיצוני, אבל הוא גם פנימי בתוכי. ראיתי את הקשר הישיר בין מה שיש בתוכי לבין מה שיש מחוץ לי. ואת כל העניין הזה של האנרגיות והיקום שסביבי ומה המשמעות של זה ומה הכוחות שבין הדברים האלה, איך הם פועלים, מה המגנות שאנחנו ממגנטים. שזה, אני חושבת שזה קורה להרבה מאוד אנשים שעוברים דרך רגשית של ההתעמקות הרגשית בתוכם ופטירת הקשרים הללו. וכשאני מפסיק להאשים ולוקח אחריות על החיים שלי, אז אני יכול להתחיל לחלום ולהבין שהשמיים הם הגבול. אני אוסף לחיקי חופש בעצם. ועם השיר הבא אנחנו נמשיך, השיר שבאמת מדבר על חלומות של מוש בן ארי היקר והטוב. יש בי חלומות, אני חולם עוד מגוונים הם בכל מיני צבעים. יש בי רצונות, אני רוצה הרבה, וכמה שרוצה יותר לא שבע לעולם. יש בי זיכרונות, אני זוכר חלקם טובים ובחלק טעמם. יש בי גם פחדים, אני פוחד לא קצת, והם נוגעים בי, נוגעים בכל דבר. ורק חלום אחד חשוב, חלום שתהיה בו, ורצון אחד רוצה שתהיה פה כל הזמן. פחד אחד קיים בי, שתצאי לי לחיי, וזיכרון אחד מושלם, זה את ואת לי. זיכרון אחד מושלם, זה את ואני. יש בי הבטחות, הבטחתי בהרבה, חלקן קיימתי וחלקן לקח הזמן. יש לי חברים, אני חבר הרבה, אך כשיחבה האור אולי ילמו כולם. יש לאן לגדול, אני גדל הרבה, וכמה שיותר גדל הסביב נהיה קטן. יש בי חלונות, דרכם בורח די הרבה, וכמה שרחוק אלך, תמיד אחזור לך. כי רק חלום אחד חשוב, החלום שאתי בו, ורצון אחד רוצה שתהיה פה כל הזמן. פחד אחד קיים בי, שתצאי לי בחיי, וזיכרון אחד מושלם, זה את ואני. כי חלום אחד חשוב,
שתהיי פה ורצון אחד רוצה שתהיי פה כל הזמן פחד אחד קיים בי שתצאי לי בחיי וזיכרון אחד מושלם זה את ואני רק זיכרון אחד מושלם זה את ואני אוי זיכרון אחד מושלם זה את ואני זיכרון אחד מושלם זה את ואני יש בי חלום חולם הרבה. אז הזכות שלנו לחלום והחלומות כשמגיעים אלינו, כשאנחנו קצת פותחים את הקשרים הפנימיים, כשאני משחרר ממני את הכבלים שעד כה קשרו את נשמתי. אז מבחינתי זה אומר להתחיל לטייל לי בעולם ולצבור ידע. מכל הידע שמוגש לנו פה, מכל העולמות, וגם מתוך הקשבה גופנית, פנימית, שהיא מאוד מאוד עשירה, הידע הפנימי שאנחנו מקשיבים לו, הוא כל כך רחב ואינסופי, וניתן לשנות, לקבל ערך עצמי, להרחיב ולמלא את הקדרה, לקבל את החולשות שלנו. ועל זה באמת כתבה גם אותה וירג'יניה סאטיר הגדולה, היא דיברה על שינוי, או על יותר נכון, על התקווה. איך אנחנו משנים את התקווה שלנו. מקבלים תקווה, לשנות את המצב שקיים בחיים שלנו. והיא כותבת כך, למזלנו אפשר להעלות את רמת גדרתו של כל אדם ואדם בכל גיל שהוא. הועיל ותחושת הערך נקנית על ידי למידה. אפשר גם להורות איך להשכיחה וללמוד משהו חדש. הסיכוי ללמידה כזו קיים מן הלידה ועד למוות, כך שלעולם אין זה מאוחר מדי. בכל שלב ושלב של חייו יכול האדם לשפר את הרגשתו ביחס לעצמו. בעיניי זוהי הבשורה החשובה ביותר שבספר זה. התקווה לשיפור חייכם לעולם קיימת, כי תמיד יש בכוחכם ללמוד דברים חדשים. במשך כל חייהם יכולים בני אדם להתפתח ולהשתנות. אכן, ככל שאיננו מבוגרים יותר, יהיה השינוי קשה ואיטי יותר. אבל ההכרה באפשרות התמורה והרצון לחוללה מהווים שתי פסיעות גדולות קדימה. אולי לא כולנו תלמידים זריזים, אבל כולנו מסוגלים להתחנך. וזה מאוד נעים לשמוע את זה ולהבין שאנחנו יכולים, שתמיד יש אפשרות לשינוי, הזדמנות, תקווה גדולה. תמיד אפשר לשנות. תמיד, ושוב, אנחנו מדברים על תהליך הרי, נכון? אנחנו אמרנו שכל העניין פה גם בתוכנית וגם בכלל זה תהליך. והכל זה תהליך בחיים. השמיים שממתירים עלינו גשם זה תהליך. הטבע הוא תהליך. עונת השנה, השלכת, ההתקלפות, ההתלבשות, הדרך שביניהם, שבעת ימי הבריאה הם תהליך. אדם זה תהליך, חווה זה תהליך. כל חוויה בחיינו היא תהליך, שאם נפרק אותו לחוויות קטנות יותר, נבין שזה גם נבנה על תהליכים. מהנקודה הכי פצפונית ועד לנקודה הכי גדולה ביותר, הגדולה ביותר, מתקיים כל הזמן תהליך. תהליך פנימי שעובר לחיצוני וכולי. אז בעצם זו מילה ככה קיבוצית, התהליך הזה. אז אנחנו שוב חזרנו באמת לתהליך שדיברנו עליו בהתחלה, ושימו לב איזה דרך אנחנו עוברים כולנו, שאנחנו בתוך תהליך. ותהליך בעצם קורה בתוך חדר הטיפולים. ואני ככה חשבתי על זה קצת, חשבתי על חדר הטיפולים וחשבתי על המילה טיפול, כי שם באמת קורים תהליכים. ופתאום לא יודעת, הסתכלתי על המילה טיפול ופתאום הקונוטציה שלה הרגיזה אותי קצת. כאילו, לא יודעת, יש לה קונוטציה לא טובה למילה טיפול.
אני ככה אומרת, למה, למה בעצם אנחנו קוראים לזה טיפול? אולי אפשר לקרוא לזה אחרת. אולי אפשר לקרוא לזה, אני ככה התלבטתי, אמרתי, איך אפשר לקרוא לזה כדי שזה ישנה קצת את הגוון שלו? מה זאת אומרת? חשבתי, עזרה, ייעוץ, אולי סיעור מוחות. ואז ככה עלה לי אולי ללכת לצ'יף, כמו שהולכים לצ'יף אצל האינדיאנים. אולי ללכת לזקנת השבט לדבר איתה. כי כשבן אדם אומר טיפול, גם שימו לב שהרבה פעמים שמדברים על טיפול, אז יש הסתרה. אני לא מספר שאני הולך לטיפול. אני חושש. אני חושש להגיד שדברים קשים לי, דברים מפריעים לי. אני חי בסוג של בושה ומבוכה. אני מסתיר את זה מעצמי, ואני מסתיר את זה מכולם. ופתאום המושג הזה הרגיש לי שאולי צריך לשנות אותו, אולי צריך להתייחס אליו קצת אחרת. אולי זה קורה בגלל הצורה שהדברים עומדים בחדר הטיפול, ותכף נדבר על זה. וגם יוצא מזה שכאילו זה נותן תחושה של חברה שמתנהלת בתוך חשדנות, וחברה שלא סומכת ולא נותנת אמון. כי למה להיות כל כך סודי? הרי כשאנחנו ככה יוצאים קצת מהבועה של עצמנו, ואנחנו מסתכלים סביב, אז בעצם אנחנו פוגשים את האחים והאחיות שלנו, ובעצם כולם ללא יוצא מן הכלל סובלים מאותם קשיים או קשיים דומים. כולנו בעצם, כשאני פוחדת, אז זה הפחד שלי, אבל כשאני רואה אותך, אז אני רואה את הפחד שלך, שהוא גם הפחד שלי, והקושי שלי משתקף בקושי שלך, ואף אחד לא ממציא משהו תחת השמש. זה לא שאנחנו, וואו, יש רק בן אדם או שניים שהם זקוקים לטיפול, בוא נגיד, לעזרה. ללכת לזקנת השבט. וזה גם משהו שמלווה אותי, אפרופו השבט באמת, שפעם היה את השבט והיה עם מי לדבר. והיום אנחנו כל כך נפרדים שאנחנו, אין לנו עם מי לדבר, ואז הולכים לדבר עם פסיכולוג או מטפל, ואז זה נהיה משהו נורא כזה דיסקרטי, מסתורי ומביך, ואנשים עסוקים בלהסתיר את זה. במקום להיות עסוקים בלחשוף, אז עסוקים בלהסתיר. שזה כאילו, מה לא בסדר בלהיעזר? מה לא בסדר בללכת לאיבוד לפעמים? זה לא אומר שאתה משוגע כביכול בגלל זה. ולא, אין צורך להחריג אותך בגלל זה. אתה פשוט אתה, זה מה שאתה עובר. יש לי מטופל שאני עובדת איתו, והוא מספר שהוא כל הזמן רואה דמויות דמיוניות. אז מה, הוא משוגע? אז לי יש שתי ברירות. או להגיד לו, תשמע, יש לך בעיה, בוא נראה מה הבעיה. זאת אומרת, בוא נסתכל על הבעיה. או להצטרף אליו לעולם הזה. לעולם המדהים שהוא חי בתוכו, ולנסות ללמוד את כל ההיגיון שעומד מאחורי זה. כי אולי יש שם דברים שאני יכולה ללמוד במקום הזה, מאותו מטופל. אולי בעצם, אולי יש שם עולם שלם שמתוכו, לי יש שיעור, אני אלמד מזה. ואני חייבת להגיד שגם בגישה שלי כמטפלת, זה לקח כמה שנים באמת, אבל הבנתי שכשאני בתוך החדר, חדר הטיפולים או חדר זקנת השבט, אתם מוצאים אותי בדיוק בדילמה בין הדברים, כשאני שם בחדר, הגישה שלי היא גישה אמיתית.
אפרופו אמת הערומה. אני אומנם מטפלת, ולמדתי וכולי, אבל אני גם בשר ודם. ולפעמים הצצה לעולם שלי ולהיסוסים שלי יכולה מאוד להרגיע את מי שיושב מולי. אני בטח לא מרוממת ממנו בשום אופן. כמו שהוא עובר חולשות, אני עוברת חולשות. אני נמצאת בדיוק באותו מקום, לא, אוקיי, זה זמני, כן? אבל גם לי יש את הרגעים האלה, גם אני, למשל, הולכת לטפל בעצמי, אוקיי? אז נכון שבחדר אתה כן, כמובן שיש מספר דברים שאתה שומר, שיש איזשהו חוזה, שכמובן קיים שם, ויש את האמון בך, ואתה שם, ואתה מכיל, ואתה שומע, וזה נשאר בחדר. אבל להביא את החלק האנושי שבך, הוא מאוד חשוב. לתת דוגמאות גם מעצמך. כי אני לא חושבת שאנחנו שונים באיזשהו מקום מזה שעומד מולנו. ואני רוצה להקריא גם קטע מאוד מאוד יפה של הירורי אהבה של מטפל שכתב אותו מיכאל אבולעפיה, והוא ככה מחבר בין העולם של הפסיכולוגיה לעולם הרוחני, והוא עושה את זה מאוד מאוד יפה, מאוד מעשיר מה שהוא כותב, ואני אקריא לכם חלק. הפסיכולוג קיבל מינוי להיות שליח למטה בעולם הזה, לרומם את האדם לשורשו. הרי לכל אדם יש נתיב המוביל אותו אל שלמותו. נתיב רצוף משברים. תפקידו של המשבר הוא להזכיר לנו שאיננו עובדים עם עצמנו בצורה נכונה. ותפקידו של הפסיכולוג הוא לעזור למטופל למצוא את הדרך לעבוד בצורה נכונה. כדי לטפל בבעיה, עלינו להעצים את הנקודה הטובה, כלומר את שורש הבעיה. עלינו להילחם, אך רק באופן חיובי, דרך חיבור אל שורש נשמתו של הסובל. כי כאב הוא כאב, כדרך להתחבר אל האב שבכל אדם, אל נקודת החוכמה שבו. הטיפול הנפשי הינו ניסיון לעזור לאדם לשנות את דרכי החשיבה העצמית שלו, כלומר את מסלול החשיבה שדרכו הוא מתחבר לעצמו. מושג זה של מחשבה נכונה נשמע מפחיד בעולם הטיפול, כאילו יש אמת אצלי ועליי לשכנע בה את השני. אולם הבחינה הזאת נקראת שימוש תלמיד חכם, כלומר חיבור לעולם האמת, לא מתוך ידיעת המקורות באופן קר, אלא מתוך חיבור עמוק ואישי למקורות דרך דמות אנושית. הרב או המטפל יכול לאפשר למטופל להתחבר למחשבה המקורית העומדת בשורש מחשבותיו, וזאת על ידי חיבור אל האדם הצדיק העומד מולו, המסוגל לעזור לו לקלף שכבות שונות של רגשות והגנות עד גילוי הפתרון מהמטופל עצמו. פתרון היורד אל נפשו והנובע משורש נשמתו הטוב. זה אולי עיקר הטיפול. וזה מאוד יפה מה שהוא עושה. שהוא מחבר בין העולמות, שהוא מחבר בין העולם, עולם הרוח. הרוח שמבחינה הזאת זו דעת, אבל זה לא, כרגע זה לא העניין. אלא העולם הפנימי של האדם. כי זהו בעצם התהליך שאנחנו עוברים. יש פה שיר אחרון שחשבתי עליו, וזה גם מדבר על תהליך גמילה של אותו זמר. הוא כתב את השיר הזה לאשתו שהייתה שם לצידו, והשיר בעיניי הוא מאוד מאוד יפה, ואני חושבת שהוא גם מראה לנו את המקום שאנחנו צריכים להודות לנו, לנפשנו, לנשמתנו, שהיא כאן בשבילנו. וזה שיר הודיה כזה, לעצמי.
אז בוא נשמע את את של ישי לוי. את מאז ומתמיד, את אפילו בימים שכמעט נכנעת, בסופו של דבר נשארת. אפילו בימים שהכל נגמר, את תמיד נשארת את. אז ומעולם את, אפילו כשהיה קשה לזכור, בסופו של דבר את זכר. אפילו כשגירשנו מעט את האור, בסופו של דבר את הארת. את כל סביבך מאיר. כן, את כל הזמן פשוט, את אפילו כשהיה קשה לזהות, אני זיהיתי מיד שזאת את. אפילו כשעבר למשהו אחר, בסופו של דבר הייתה שאת. את החיים שלי מאור כזה שמח, שמאיר וגם הרבה דברים טובים בעצמי, מעצמך עכשיו הכל סביבך עזרנו. אז כן, ישי לוי עבר דרך ארוכה, ותשמעו תהליכים למיניהם, ואפרופו תקווה בתהליכים, לצאת מתהליך מתוך תקווה, מקומות שאתה, שהנפש שלך מתמכרת, התמכרויות, זה בהחלט לא פשוט. וכולנו עוברים תהליכים כל הזמן. כולנו עוברים ממצב של זחל, גולם, ובסוף לפרפר. וכולנו רוצים להגיע אל החופש הזה. והחופש הוא הדבר שאנחנו מעניקים לעצמנו, מתוך עצמנו. ואנחנו עושים את זה כשאנחנו מפשטים את הדברים, ומשחררים אותם, משחררים את הכבלים שלנו, ומגדילים את הגדרה שלנו. אנחנו באים מתוך גדרה מלאה. אנחנו מגיעים ממצב שהגדרה שלנו התרוקנה, לחוויות חיים שמעשירות אותנו ומגדילות את הגדרה. גם אם גדלנו במקום שהגדרה שלנו לא התמלאה, אבל אנחנו כן דואגים לטפח אותה ולקדם אותה. ובהחלט
התהליך שעברתי פה, הוא בהחלט הגדיל את הגדרה שלי, וגרם לבאמת להרבה אהבה להיכנס, ולעבור דרכי, והיא ממשיכה את דרכה הלאה החוצה. וזהו, אנחנו ניפגש בשבוע הבא עם דורית בר, שיש לה בית ספר למיניות מודעת. אנחנו נדבר איתה על דברים שברומו של עולם המיניות, איך משחררים את התפיסה המינית, את השמרנות המינית, ועוד נושאים רבים. מדברים פתוח על זה, מה שנקרא הכל פתוח. ואנחנו נסיים כבר, ואפשר לשמוע עוד פעם את השיר שלנו, או שמה שהוא יבחר. אז לילה טוב לכם, תתחממו, שימו פוך, ושיהיה רק טוב. ביי. שלם אני ואתה משנה